ים כחול ושמיים, שתי סירות של נייר, הדייג יורד למים ורוכב על גב של דגל האוצר. כפר ירוק בין ארבעים פרדסים ושדות, העיקר חוזר לבית, מנשק אישה יפה וילדות. אבא, סיפור, אני לא יכול לישון, ירח מסתכל לי בחלון, עוד מעט אני אהיה גדול יותר מדי, אז אבא, עוד סיפור אחד ודי.